פבלו רוזנברג, נקרא איפה את. שני בני הזוג לאורך כל הריקוד, באותה הרגל, מתחילים בימין, אחת סגור, אחת סגור, לפנים לאחור, מסובבים את הבת לפנים, מתיחה, אנחנו על קו המעגל עם בנייה שמאלה ועקב, חוזרים אחד אל השני, שלושה צעדים, אחיזת יד שמאל לשמאל, משקל אחיזה, שלושה צעדים, סיבוב של הבת על קו המעגל בארבעה צעדים, אנחנו ממשיכים מיד אחרי זה כפיפה לפנים לאחור, לפנים ולאחור, פנים למרכז המעגל, כשאנחנו מסיימים למרכז המעגל, הבת פונה ימינה, מגיעה בשני צעדים אחרי הבן, כפיפה לאחור, נכנסים למרכז המעגל שלושה צעדים, פנייה עם עצירה על שמאל, יוצאים החוצה בשלושה צעדים שמאל, כפיפה לפנים לאחור, סיבוב של הבת, מתיחה, והכל מההתחלה, אחת סגור, אחת סגור לפנים לאחור, קו מעגל, סיבוב של הבת מתיחה, שלושה צעדים עצור, שלושה צעדים אחיזה במותן, שלושה צעדים, סיבוב שתיים קדימה ואחורה בימין, פנים למרכז המעגל על קו המעגל, סובבת הבת למרכז, הבת מאחרי היד נמוכה, שלושה צעדים עצירה, שלושה צעדים, כפוף לפנים לאחור, סיבוב, ואנחנו עוברים לחלק השני, כשהבת נכנסת למרכז המעגל, הבן יוצא ברגל ימין, אנחנו עושים יציאה, הבת פנימה, שלושה צעדים, כפיפה לפנים ולאחור, חוזרים באותה הדרך, רק שהפעם אנחנו עושים נגיעה עם היד, ועושים סיבוב ימינה, הבת ימינה ברגל ימין, הבן ימינה ברגל ימין, צ'ה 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 וכפוף, חזרנו אחד אל השני, אחיזה שתי ידיים, אחת סגור אחת סגור, מתיחה לאחור בימין, החלף מקום ואנחנו סיימנו פנים אל פנים, הבת שוב פעם עולה ימינה והבן גם עולה ימינה, עלה, סיכול, סיבוב שמאלה, אותו דבר לצד שני, עלה, לאחור, סיבוב ימינה, מסיימים כשהבן עם קו מסבט עם ימין למרכז המעגל, הבן עם ימין החוצה, שנו אחת סגור, אחת סגור, הבת חוזרת למקום, אחת סגור, שימו לב, הבת עוברת בהצידה לאחור, היא חזרה למקום, אנחנו מסיימים את הריקוד, אחת סגור, אחת סגור, יד שמאל לשמאל, אנחנו עושים ציר, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, כל הריקוד נרקד מההתחלה, פעם ראשונה, התחלה נרקדת פעמיים ופזמון, פעם שנייה, פעם אחת ופזמון, כשבסיום הריקוד יש לנו אחת סגור, אחת סגור, אחת סגור, סובב את הבת לפנים, שלוש, ארבע, ואנחנו מתקרבים, אחת, שתיים, שלוש. יש לי צמרמורת משוגעת ומבט אפור, יש לי זה הכרה בגוף ואין בחוץ יום כפור, למה כשאת לא איתי אני מבטיח, ואז כשאת באה עד אליי אני שוכח. יש לי ציור שלי צייר ולא חתמת בשמך, יש לי ארגז מלא מלא במזכרות ממך, אין יום שאני לא חושב לזרוק הכל, ואז כשאת באה עד אליי אני לא יכול. איפה את? אין אהבה אחת צודקת, איך אם לב חצוי לשניים נוכל עכשיו לבחור, כשכל העצב מציף את העיניים. איפה את? איפה את?
נוכל עכשיו לבחור שכל העצב מציף את העיניים